ערב טוב לכל מי שלא מכיר אותי, אני רומי חוכמה, נטורופטית ומומחית באבחון בגלגל העין. אני כמובן בנוסף לזה, חוץ מזה שאני מטפלת באנשים ועוסקת בתחום 20 שנה, אני מרצה וכותבת בכל מיני פורומים, גם כתבתי ספר בנושא. והיום אני רוצה לקחת אתכם למסע דרך העיניים בנושא של פוריות. נושא הפוריות זה משהו שמאוד מאוד מרתק אותי, האמת שאני עוסקת בזה שנים רבות ויש הצלחות ממש יפות, אבל בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות, הפכתי לסבתא, ואז כל הקטע, התהליך שליוויתי את הבת שלי עד שנולד הנכד, זה פתח בי רצון מאוד גדול להעביר את הנושא הזה של הפוריות, כדי לעזור לעוד ועוד נשים שרוצות כמובן להראות. אז אני רוצה, אני לא יודעת מי שמע ומי עוקב אחריי, מעניין מי יש כאלה שעוקבים אחריי ומי שלא, אבל בכל מקרה, מי שרוצה לשאול אותי שאלות, הוא יכול לכתוב בצ'אט, אני אעשה הפסקות ואני אחזור, ואפשר לשאול אותי בסוף ההרצאה גם שאלות, כי אני לא רוצה שזה יפריע לי, וזה יוציא אותי פשוט מהריכוז. אז איך השיטה הזאת, האירידולוגיה, איך היא קשורה גם לפוריות? אז קודם כל, אבחון דרך קשתית העין, אירידולוגיה זאת שיטה עתיקה מאוד, הייתה כבר מוכרת בימי מצרים העתיקה, אבחנו את מין הילוד דרך קשתית העיניים, אצל האשורים היו גם מאבחנים מטופלים וגם היו עושים מפות אסטרולוגיות על קשתית העיניים, כמובן גם הרמב״ם עסק באבחון בעיניים, גם היפוקרטס אבי הרפואה המערבית, במאה הרביעית לפני הספירה, הוא היה אחד הכלים שלו, זה היה אבחון דרך גלגל העין, והוא אמר שהעיניים הן הגוף, וזה כל כך כל כך נכון, ומשום מה התורה הזאת נשפחה, והיא חזרה, אני אעשה את זה בקצרה, כי יש הרבה חומר, והיא חזרה למודעות בשנת 1860, בהונגריה, על ידי רופא בשם ון פסקלי, רופא כירורג, שבאחד הטיולים שלו ביער הוא מוצא ינשוף עם כנף שבורה, הוא לוקח את הינשוף, מטפל בו, ובמקרה הוא מסתכל על קשתית העין שלו והוא רואה כתם שחור. זה עניין אותו, אבל עוד לא עשה עם זה כלום, ואז כשהכנף הבריאה הוא עוד פעם מוריד את התחבושת של, של, של הכנף של הינשוף, והוא מסתכל בעין, בקשתית, והוא רואה סיבים לבנים. ואז הוא הבין שהוא עלה על משהו, ומה שהוא עשה, הוא שבר לינשוף המסכן את הכנף השנייה, ועוד פעם, מסתכל בעין והוא ראה את הכתם, אחרי שהוא חבש לינשוף את הכנף, והכנף הבריאה, שוב פעם הוא ראה סיבים לבנים על הכתם, ואז הוא הבין שהוא עלה על משהו, מאחר והוא היה רופא כירורג, היו באים אליו אנשים עם כל מיני בעיות, והוא היה מסתכל בעין ולראות איפה הכתם מתבטא בקשתית העין, ואחרי 20 שנה של עבודה הוא הוציא ספר עם מפה אירידולוגית הראשונה, שהוא זה שפיתח אותה. אחריו כמובן באו עוד רופאים ועוד חוקרים שהלכו ופיתחו את השיטה, והיום אני עובדת לפי השיטה של דוקטור של דוקטור ג'יין. רגע, אני רוצה לעשות שיתוף, שנייה, שנייה, אני לא הכי טובה בזה, אבל אתם תסליחו לי, נכון? הנה, אוקיי. שייר. כן. זה הינשוף. ואז אנחנו רואים כאן, אני עובדת לפי המפה של דוקטור ברנה ג'נסן, ואנחנו רואים כאן שעין ימין מראה לנו למעשה חצי גוף ימין, ועין שמאל מראה לנו חצי גוף שמאל, זה לא הולך ב-X'ים, אלא זה הולך ממש לאותו צד,
לא לפי התפקוד של המוח, אוקיי? אז בצד ימין, כמובן, אנחנו נראה את הכבד, את הלבלב, את רגל ימין, את הריאה הימנית, את מערכת העיכול הימנית, שזה אומר המעי הגס העולה והרוחבי, את האוזן הימנית, כליה ימין, זה כאילו חתכו אותנו לשניים, ובעין שמאל נראה את הלב, את הריאה השמאלית, את השד השמאלית, רגל שמאל, כליה שמאל וכדומה. עכשיו, איך העיניים בכלל, איך העיניים, באיזה שלב הן מתפתחות אצלנו מבחינת העובר? אז קודם כל, לפי תורת ההתפתחות העובר, האיבר הראשון שמתהווה אצל העובר זה עיניים. העיניים מתחילות להתפתח כבר בגיל של 22 יום, יש לנו כבר חריצים בקיר קדמת המוח. המתרחבים יחד עם שכבת האקטודרום שממנה מתפתחת מערכת העצבים. למעשה, העיניים שלנו הם המוח. העיניים הם האיברים היחידים בגופנו שבנויים מרקמת מוח. דבר שמסביר מדוע העיניים הם ראי הגוף והנפש, הרי אנחנו מדברים דרך העיניים ויש עיניים עצובות ועיניים ערמומיות ועיניים טובות לב ועין רעה ועין טובה וכדומה. זה משהו שאנחנו לא יכולים להגיד כמובן על כף היד או על כף הרגל, הן לא מדברות. מרגע היווצרות העובר נקבעים בקשתית סימנים תורשתיים שונים שגם נובעים, חוץ ממה שקיבלנו מדורות קודמים, יש סימנים תורשתיים, למשל רעלים פיזיים שבגוף של האמא ישנם, כמו רעלים במעיים, עודף סוכר בדם, שגם עושים שינויים ב-DNA, זאת אומרת שינויים גנטיים חדשים. אז המצב הבריאותי שלהם מאוד מאוד גם משפיע על הגנים של הילוד, זה מה שמפעיל גנים ומה שמרדים גנים. ורואים את זה בצורת סימנים מסוימים, בצורת כתמים, צורת כתמים פיגמנטציה. ויש כמובן גם רעלים רגשיים, פחדים, כעץ ושער שלהם, גם זה משפיע גנטית על, על העובר. אז איך העיניים משקפות את מצבנו הרגשי והמנטלי? אז קודם כל אמרנו שהעיניים בנויות מרקמת מוח. דבר שני, עצב הראייה, הוא יוצא ישר מגלגל העין, ישר למוח, באזור הראייה במוח, הוא נמצא כאן באזור הגולגולת התחתונה. עברי הגוף שלנו מקושרים דרך כל סיבי מערכת העצבים אל העין ומשדרים דרכם, לכן כל שינוי או תהליך שמתחולל בהם באים לידי ביטוי בגוונים, בגוונים חריצים וסימנים על גבי העין. העין שלנו משתנה דרך אגב כל הזמן, גם הגוף שלנו כל הזמן משתנה, כל הזמן התאים שלנו הרי מתחלפים. הקשתית והרשתית הן ייחודיות לנו כמו טביעת אצבע ומשמשות לזיהוי ביומטרי. אז רק שתדעו שהעין היא רקמה גנטית עצבית ייחודית לכל בן אדם, אין מישהו שיש לו עיניים זהות לשלך או לשלך. רפואה מונעת דרך העיניים. אז המבנה המולד של קשתית העיניים והצבע הוא כמובן משקף נטיות גנטיות. אמרתי לכם שיהיו עוד חוקרים בנושא ועדיין חוקרים בנושא של קשתית העין, אבל יש את פרופסור שמיט מגרמניה שהוא מומחה לכל הנושא של אירידולוגיה ואבחון דרך גלגל העין, והוא טוען שכל אחד מאיתנו נולד, שהוא מגיע לעולם כבר עם מסלול המחלה שלו. ומאחר ואנחנו יכולים לראות את המסלול הזה, אז אנחנו יכולים למנוע ממסלול המחלה להתפתח. איך אנחנו יכולים להמליץ על שינויים בתזונה, על שינויים באורח החיים, כל אחד בהתאם למבנה הגנטי שלו, ואז לא ניתן לנטייה הגנטית הזאת להתבטאות החוצה. ואפשר להגיד כמובן גם דרך המדע שנקרא אפיגנטיקה, שאומר לנו שאנחנו יכולים להפעיל גנים, ואנחנו יכולים להרדים גנים. זה בדיוק אותו דבר, ואת זה אפשר לזהות דרך העיניים.
מה אנחנו יכולים עוד לראות דרך העיניים, למצוא את מקור הבעיה של הסימפטום? קודם כל אנחנו יכולים לראות את תחילת תהליך המחלה. למה אני מתכוונת? אני אתן לכם סיפור אישי, אני אספר אותו בקצרה, מאוד בקצרה, כי זה סיפור ארוך. לפני מעל 30 שנה, אמא שלי חלתה בסרטן השחלות, אבל מה היה המפתיע? אמא שלי הייתה מאנשים שכל שנה עשתה את כל הבדיקות, הלכה לרופא נשים, אולטרסאונד, ממוגרפיה, את כל הבדיקות, ותמיד הכל יצא מצוין, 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 ופתאום, בפעם האחרונה שהיא הלכה, גילו לה סרטן שחלות, שהתפשט כבר למעי הגס. עכשיו, אני רוצה שתבינו, שסרטן לוקח לו להיפתח, ולראות את זה כמחלה, בין 10 ל-20 שנה. אז נשאלת השאלה, איך זה שלא ראו את ההתפתחות של הסרטן? איך זה שהם לא תפסו את זה בהתחלה? הרבה פעמים ברפואה הקונבנציונלית יותר מטפלים במחלה. הם מחכים לראות מחלה. כשלא רואים מחלה, אז לא נוגעים. ואילו בעיניים, כשאני מסתכלת ומאבחנת דרך העיניים, אני יכולה לראות תהליך של המחלה. ואני יכולה לתפוס את זה בהתחלה ולטפל בזה בהתחלה, ולא לחכות שזה יתפתח למחלה, שזה משהו אדיר מבחינתי. אנחנו יכולים כמובן להבחן חולשות תורשתיות שקיבלנו מההורים שלנו, למשל אצלי יש כתם בעיניים שמראה על חולשה גנטית של סוכר, ואכן לאבא שלי הייתה סוכרת, ולי יש כנראה נטייה לפתח סוכרת, ומאחר ואני ידעתי שיש לי את הנטייה הזאת, אז כמובן שיניתי את התזונה שלי בהתאם, זאת אומרת, פחות פחממות, ופחממות עם אינדקס גליקמי נמוך, ופעילות גופנית, ואכן, אין לי סוכרת. אני היום, לא מזמן חגגתי, שבוע שעבר חגגתי יום הולדת 60, פו, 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 שהמשיך ככה, ואין סוכרת. לאבא שלי זה התפתח בגיל 40. אז זה עזר לי למעשה לשמור על הבריאות שלי. עכשיו, אנחנו יכולים לראות, למצוא את מקור הבעיה של הסימפטום. למשל, הייתה לי מטופלת, בחורה צעירה, שסבלה מתופעות PMS. תופעות PMS זה תופעות טרום מחזור, היה לה כאבים בבטן וגודש בשדיים ועצבנות. כמובן, היא הלכה לרופא לבדוק שאין לה אנדומטריוזיס או משהו אחר. לא מצאו שום סיבה לכאבים, ואמרו לה, זה כנראה תופעות PMS, והמליצו לה כמובן לקבל תרופות פרוזק, שזה יכול להקל על המצב. וכשהיא הגיעה אליי, אז אני הסתכלתי באבחון בקשית העין, להבין למה היא סובלת מתופעות PMS כל כך קשות, וראיתי שהתפקוד של הכבד שלה מאוד חלש, והוא משפיע על תופעות ה-PMS. איך זה שכבד יכול להשפיע על תופעות PMS, ההורמונים אצלנו בגוף, מי שמפרק אותם זה הכבד. ואם הוא בתפקוד שלו חלש, והוא מפרק אותם יחסית לאט לאט, אז זה יכול לגרום למצב של עודף הורמונים בגוף, וזה יכול לגרום לתופעות וסימפטומים של טרום מחזור הרבה יותר קשות. אז מה שהייתי צריכה לעשות, לטפל בסימפטום, זה לטפל בכבד שלה. זאת אומרת, אני טיפלתי בכבד שלה כדי לאזן את כל הנושא של תופעות PMS, ואחרי באמת חודשיים היא כבר רגישה הרבה יותר טוב, ואחרי 3 חודשים היו לה תופעות PMS, אבל הרבה הרבה יותר קלות. מה שהיא עושה, כל חצי שנה היא באה אליי לעשות עבודה קצת על הכבד שלה, כדי לשמור על הפעילות שלו, שתהיה תקינה, וככה זה שמר על המחזור, וגם מספיק עבר להיכנס להיריון ולהביא ילדים וכדומה. אבל הנה, כאן פשוט חיפשתי את המקור הבעיה ומצאתי את זה בכבד. והדבר הכי חשוב, שאנחנו מתייחסים לגוף שלנו כיחידה אחת, אקולוגית, שכל חלקיה מתקשרים זה עם זה. ואילו ברפואה הקונבנציונלית, חילקו את גוף האדם לחלקים, ויש רופא לכל איבר. רופא לפי יד, כף רגל, רופא נשים, רופא גניקולוג ורופא מערכת עיכול, יש המון המון רופאים, וכל רופא עובד על חלק אחד, אבל
הוא לא מתייחס לשאר החלקים שיכולים להשפיע על אותו איבר, ולכן הטיפול הוא טיפול מאוד סימפטומטי. אז יכול להיות שבאמת בטיפול הסימפטומטי אולי הכאב ייפסק, אבל מצד שני, מקור הבעיה לא טופל, ואז הבעיה תצא באיבר אחר, אוקיי? אז כאן כל הנושא של ההתייחסות של הגוף כיחידה אחת מאוד מאוד עוזרת לנו באמת לשמור על הבריאות שלנו לאורך זמן, וגם לעבוד עם נשים שרוצות להיכנס להיריון, ובאמת להביא אותם למצב, לחלק לפחות מהם, להיקלטות בהיריון, ואני אספר לכם על סיפורים שעברתי בטיפולים. אז קודם כל, זו תופעה כלל עולמית של קושי בכניסה להיריון, גם נשים וגם גברים. 15% מחקרים מראים ש-15% מהזוגות סובלים מבעיה של להיכנס להיריון, ושליש מהמקרים זה מקור הבעיה בגבר, והיום אנחנו יודעים שלגבר יש, הרבה גברים יש להם בעיות באיכות של הזרע, וזה גם סיפור על כל הקטע של הפלסטיקים וחומרי הדברה שמאוד משבשים שם את איכות הזרע. פילי הטכנולוגיה, אנחנו יודעים כמובן, אנחנו שמחים שיש לנו את פילי הטכנולוגיה בנושא של פוריות, שזה משפיע על הביוץ, פחת זרע, הזרעות, הפריות חוץ גופיות, וניתוחים לתיקון בעיות שונות ועוד. שזה נפלא בפני עצמו, וככה הרבה באמת נכנסים להיריון. אבל יש אנשים שמנסים להיכנס באופן טבעי, ולא רוצים ישר להתחיל עם קטע של טיפולים פולשניים, ויש גם כאלה שהם עוברים את כל הבדיקות, הבדיקות שלהם תקינות, ולמעשה אין סיבה שלא ייכנסו להיריון, וגם הרופאים לא יודעים מה לעשות, וכמו שדיברנו על זה שהבדיקות לא תמיד הן משקפות תהליכים שקורים בגוף, למשל הן לא בודקות מערכות נוספות שמשפיעות על מערכת הרבייה, זאת אומרת מערכת הרבייה היא בסדר, אבל מערכות אחרות משפיעות אליה ולכן יש בעיה של פוריות. ובאבחון הרדיולוגי אנחנו יכולים לראות את המצב של מערכת הרבייה וגם אילו מערכות נוספות משפיעות אליה, לזהות הסיבות ולתת טיפול טבעי למקור הבעיה. בעיניים ניתן לראות גם את סוג התזונה שמתאימה לאישה ולגבר, וגם הקטע של תזונה, אנחנו יודעים שיש לזה חשיבות עליונה מבחינת הפוריות. אז אחת הסיבות שמאוד משפיעות גם על הקטע של להיקלט להיריון, זה הקטע שנקרא מיקרואורגניזם, מיקרואורגניזם או מיקרוביום, זה כל החיידקים שיש לנו במערכת העיכול, חיידקים טובים, חיידקים רעים, שמרים וטפילים, ולכל אחד מאיתנו יש לו את החיידקים שלו. אנחנו יודעים ש-90% מהסרטונין, מי שמייצר אותם במערכת העיכול, זה החיידקים שלנו, זאת אומרת דיכאון ולחץ זה גם קשור לבטן. 50% מהדופמין, הורמון העושר, מיוצר במערכת העיכול. חלק גדול מתאי החיסון שלנו, הלימפוציטים, גם מיוצרים דרך החיידקים שיש לנו במערכת העיכול, וכשהמיקרוביום שלנו מאוזן, יש הרבה יותר ספיגה טובה של ויטמינים ומינרלים ואבות המזון, שזה נורא נורא חשוב לאיכות הביצית והזרע. החיידקים במעי משפיעים גם על חילוף החומרים. יש, אם אנחנו רזים, או נסבול מהשמנה, מתברר שגם זה קשור לפלורה של המעיים שלנו, למיקרוביום. היום דרך אגב משתילים חיידקים מאדם רזה לאדם שמן כדי לעודד הרזייה, ובהחלט ראו שזה עובד, זה מודד הרזייה. מי שיש לו את החיידקים של הרזה, מתברר שסוג החיידקים של המעיים משפיעים גם על המשקל שלנו. החיידקים שלנו מעורבים בייצור ויטמינים כמו ויטמין K, ביוטין ופולט. פולט זה חומצה פולית שהיא מאוד מאוד חשובה לכל הנושא הגנטי, וזה מי שמייצר את זה, זה החיידקים, לכן כל אישה לפני שהיא נכנסת להיריון לפחות 3 חודשים היא צריכה חומצה פולית לקחת. והחיידקים שלנו כמובן משפיעים על הפרשת חומרי פסולת החוצה מהגוף ביעילות, כשיש לנו פלורת מעיים טובה, אז גם היציאות ויציאת
הצואה היא הרבה יותר תקינה וטובה, וכמובן אין עצירות, כי עצירות גם משפיעה על תפקוד של מערכת הרבייה, ותכף נדבר על זה. אז יש קנדידה, בטח שמעתם על זה, קנדידה זה גם סוג של פטריה שיש אצל כולנו במערכת העיכול, אבל אם אנחנו נגיד צורכים אנטיביוטיקה או סטרואידים, או שהתזונה שלנו היא עתירה בפחממות וסוכרים, הקנדידה הזאת שהיא נורא גם אוהבת סוכר, היא מתחילה להתרבות, ואז האחוז שלה בתוך הפלורה במעיים הולך וגדל, ואז היא מתחילה להפריש רעלים, והרעלים האלה הם משפיעים על כל מערכות הגוף, ובכלל אנחנו יודעים היום בגלל המחקרים שנעשים בתחום הזה, שהחיידקים האלה, המקרוביום שיש לנו בגוף, משפיע על כל מערכות הגוף. עכשיו, יש קנדידה נרתיקית, אנחנו בנרתיק יש לנו גם חיידקים טובים, המטרה של החיידקים שם למנוע מחיידקים רעים לחדור פנימה, כדי שלא יהיו זיהומים, כמו זיהום נגיד בחצוצרות, דלקת בחצוצרות או דלקת ברחם, שזה ישפיע על הפוריות. אבל כשיש קנדידה נרתיקית, אז קודם כל היא מחלישה את מערכת החיסונית ואת המקרוביום בנרתיק, ואז יש חדירה יותר של זיהומים שונים של חיידקים וחיידקים שמזהמים את המערכת, וגם ההפרשה היא, שיש קנדידה נרתיקית, היא הפרשה כזאת לבנה, והיא גם מקשה על הזרע לחדור דרך הנרתיק. אז הקנדידה של הנרתיק, יש איתה את הבעיות, ואם הקנדידה הזאת חוזרת על עצמה, האישה כל הזמן יש לה קנדידה, זה אומר שהקנדידה שלה היא לא רק נרתיקית, אלא היא כבר נמצאת, היא מגיעה ממערכת העיכול, וזה כבר מצב יותר חמור. אז הקנדידה מונעת מהמעיים שלנו לספוג בצורה טובה את מרכיבי המזון השונים, כמובן שוב פעם ויטמינים, מינרלים, וחומרים נוספים שנורא חשובים תזונתית לפוריות שלנו. הקנדידה דרך אגב היא מועברת בזמן הלידה לתינוק, וגם בחלב באם הקנדידה מועברת, ואז היא גורמת לבלד בעיות אור, לחה במערכת נשימה, פטריות בפה, ומחלישה את המערכת החיסונית של העובר. עכשיו כשיש לנו קנדידה, אנחנו יודעים שהרחם והחצוצרות והשחלות הם צמודים דרך אגב למעי הגס, ואם יש בעיה במעי הגס והפלורה גם של המעיים שם לא טובה, ואם יש גם עצירות, זה פשוט הרעלים מטפטפים על הרחם, מטפטפים על מערכת הרבייה ומחלישים אותה ומחלישים את היכולת של את היכולת של להראות ולהביא ילד. ואיך קנדידה קורית? אז יש שלון קנדידה זה נקרא, אם צרכת הרבה אנטיביוטיקה, ואם לקחת אנטיביוטיקה לטווח קצר אבל כמה פעמים בשנה, דלקות חוזרות בדרכי שתן, פטריה נרתיקית חוזרת, שתן כהה, הפרשות עם ריח רע מהנרתיק, צריבה, גירות בנרתיק, פטריה באור, בציפורן, בטן נפוחה, גזים, בעלי ריח חריף, גירוי או גרת בפי הטבעת. אני מדברת על אנשים שאין להם תחורים, כי כשיש תחורים זה גם יכול להיות גירוי בפי הטבעת. גרת באוזניים, צואה רירית ודביקה, קושי בירידה במשקל והשמנה, תחושת נפיחות בכל הגוף. רגישות לריחות חזקים, סמים, עישון, כאבי ראש עמומים, במיוחד כאן באזור המצח, פריחות, אלרגיות, אקנה, פצעים בגב, עצירות, שלשולים, עיגולים כאים מסביב לעיניים, צבע פנים הפרפר, ונטייה להתקרריות ולמחלות, ירידה בעמידות מערכת החיסונית. למי שיש מעל
שש מהדברים האלה שציינתי, כנראה יש לה או יש לו קנדידה. מה שעושים עם קנדידה, יש טיפול, נותנים תזונה בלי סוכרים, נותנים צמחים שהורגים את הקנדידה, צמחים שמגינים על הכבד, פרוביוטיקה, ממליצים על תזונה מוצסת, שהיא גם מאוד עוזרת לפלורת המעיים הטובה להתפתח. זה טיפול שיכול לערוך בין חצי שנה לשנה, דרך אגב, תלוי ברמה של הקנדידה שיש לאותה אישה, לאותה מטופלת או מטופל. האיבר השני שמשפיע גם על הקטע של פוריות, זה הכבד שלנו. אז אנחנו יודעים שהכבד זה האיבר הכי גדול שהוא מפרק רעלים אצלנו בגוף. רעלים מגיעים מתרופות, חיצוניים מתרופות, מחומרי הדברה, מזון מעובד, כימיקלים, מהאוויר. הוא מגיע מכל מקום, מהמים שאנחנו שותים. ויש גם רעלים פנימיים שהגוף שלנו מייצר, כמו נגיד חומצה אורית וזרחן, כל מיני דברים שקשורים למטאבוליזם הפנימי, ומי שמפרק את זה, זה הכבד שלנו. כשיש עודף רעלים, אז הכבד לא מצליח לפרק את כולם, ואז מה שקורה, חלק מהרעלים עוברים, נשארים בכבד עצמו, חלק בתאי השומן שלנו וחלק בתאים שלנו. ואז המצב הזה מוריד את כל התפקוד של הגוף שלנו, מבחינת הפוריות שלנו, זה משפיע על ייצור הזרע, זה משפיע על איכות הביציות, וזה משפיע כמובן על דברים נוספים, אנחנו עייפים יותר, תשושים יותר, אנחנו משמינים, יש יותר בעיות של מחזור, בעיות מחזור מאוד קשורות לקטע של כבד, בעיות אור וכדומה. דבר נוסף שמאוד גם משפיע על הפוריות שלנו זה כולסטרול. מי מייצר את הכולסטרול? הכולסטרול, מי שמייצר אותו זה הכבד שלנו, ונעשה מחקר על ידי ארגון הבריאות העולמי ב-2014, וראו שם שרמות גבוהות של כולסטרול בקרב זוגות שמנסים להרות עלולות לפגוע בפוריות. גם כאשר רמת הכולסטרול של האישה גבוהה, ברמת הכולסטרול של הגבר נמוכה או תקינה, משך הזמן עד ההיקלטות להיריון הוא ארוך יותר ביחס לזוגות שריכוז הכולסטרול בדם של שניהם הוא בטווח הנורמלי. כשאנחנו עושים, כשיש בעיה בכבד, וכשהכבד שלנו לא מתפקד טוב, הוא גם מייצר כמובן יותר כולסטרול, וכשעושים עבודה של ניקוי רעלים של הכבד, ואני מדברת כמובן על ניקוי רעלים של כבד, לא של סוף שבוע שנותנים מיץ או של שבוע על מיצים או שייקים, או מדברים על ניקוי כבד שהוא הרבה יותר עמוק, שהוא עורך לפחות חצי שנה. והמטרה של הניקוי הכבד הארוך הזה, כמו שאמרתי לכם, יש הרבה רעלים שמצטברים אצלנו ברקמת השומן, בכבד ובתאים, זה להתחיל לנקות רעלים ישנים שהצטברו לנו בגוף, ואיך עושים את זה? פשוט הניקוי כולל תזונה אורגנית, טבעית, צמחונית, עם מינימום תוצרי פירוק רעלים, כי כדי שלכבד שלנו יהיה זמן להתחיל לפרק, גם רעלים ישנים, ואז הרעלים מתחילים לצאת החוצה לדם, והכבד מפרק אותם והם יוצאים דרך השתן, דרך הכליות שלנו, וככה בתוך חצי שנה הניקוי הוא מאוד, אני אומרת זה ניקוי ממש עמוק, זה כמו להיוולד מחדש, זה להעלות את כוח הריפוי שלנו, וכמובן לשפר את איכות הביצית והזרע, ובכלל זה גם עוזר להיריון הרבה יותר תקין ובריא, זה הרבה, זה גורם לאישה להיות הרבה יותר אנרגטית, וזה תהליך מדהים, אני קוראת לזה להיוולד מחדש, לתהליך של הניקוי רעלים. השמנה. אז
חוץ מקטע של דיאטה, ואני כאן לא בקטע של דיאטה, אני יותר בקטע של בריאות, וזה הדבר שתמיד מוביל אותי. אז אנחנו יודעים שכל אישה שנייה נמצאת בעודף משקל, וכמעט כל אישה חמישית בהשמנה. זה נקרא עודף משקל. עודף משקל זה אומר BMI בין 25 ל-29. והשמנה זה BMI מ-30 ומעלה. אוקיי? עכשיו, ההשמנה עצמה מעלה את הסיכון לתסמונת השחלות הפוליציסטיות, שהן גורמות לאיפוריות והן משבשות את כל הנושא של הביוץ. דרך אגב, אפשר לטפל בשחלות הפוליציסטיות בצורה טבעית על ידי תזונה וצמחים, ופשוט לפתור את הבעיה. סיכוי נמוך יותר להרות בכל מחזור ביוץ, יחסית לנשים במשקל תקין, לוקח יותר זמן להרות. סיכוי של עד פי שלוש לסבול מחוסר ביוץ, עקב שינויים הורמונליים, רקמת השומן גם מייצרת הורמונים זכריים, ואז זה מקשה את כוסה של להיקלט להיריון. תנשים בעלות עודף משקל או עוברות טיפולי פוריות, מחזור הטיפולים וכמות ההורמונים היא הרבה יותר גבוהה, בגלל שיש הרבה יותר שומן, אז צריך יותר הורמונים ויותר טיפולי פוריות. רקמת השומן, כמו שאמרנו, היא רקמה אנדוקרינית, היא הורמונלית, היא מפרישה הורמונים אנדרוגנים, זה הורמונים זכרים שמשפיעים לרעה על האיזון ההורמונלי התקין. אני אסיים את ההשמנה, ואני אעשה הפסקה, ואם יש שאלות, אז אני אענה. בסדר? עדיף לכתוב לי. אז ההשמנה, הסיכוי לסיבוכים, בהיריון גדל, יש יותר עלייה של לחץ דם, יש התפתחות סוכרת, יש הריון יותר עם מומים בעובר, יש פחות דיוק בבדיקות אולטרסאונד בגלל שכבת השומן העבה שמקשה על איתור מומים בעובר, הגברת הסיכוי לניתוח קיסרי במשקל יתר של העובר, כשהאימא גם במשקל יתר, גם העובר בדרך כלל יוצא גדול. ניתוחים קיסריים עלולים להיות מסובכים יותר אצל נשים הסובלות מהשמנה. נשים שסובלות מהשמנה גם נשארות זמן ארוך יותר באשפוז לאחר הלידה. תינוקות לאמהות במשקל עודף הם בעלי סיכוי רב יותר לסבול ממשקל עודף כבר בילדות. ומה שצריך זה לעשות שינוי כמובן תזונתי לפני שרוצים להיכנס להיריון, ואם יש עודף משקל או שיש השמנה, אז כדאי כבר לפני לרדת במשקל, אבל כמובן אנחנו מדברים על לרדת במשקל בצורה בריאה, ולא סתם לרדת במשקל בהרעבה או במזונות דיאט, כי אלה כל הדברים האלה להפך יגרמו יותר לבעיות פוריות. גם ירידה של 10% מהמשקל הגוף היא משפרת באופן משמעותי את הסיכויים לכניסה להיריון ולמהלך הריון תקין. כל שינוי במשקל מגדיל את ההיריון הספונטני, אוקיי? להיכנס להיריון ספונטני, וגם מגביר את סיכוי ההצלחה של טיפולי פוריות. אז מאוד מאוד חשוב בנושא הזה של השמנה לנסות לרדת לפני שעשים להיריון. אני תכף אחרי השאלות, אם יש שאלות, אז אני אדבר על התזונה, על הרזיה ואיזה שיטת הרזיה טבעית שאפשר לעשות, גם לרדת במשקל וגם להעלות את הבריאות שלנו, שזה כמובן גם משפיע על הפוריות עצמה. אז אני צריכה לחזור לצ'אט. איפה הצ'אט? מישהו רוצה לשאול שאלות בצ'אט, או שאני אמשיך הלאה? או לפתוח מיקרופון, גם אפשר. יש שאלות? אוקיי. אנחנו נמשיך. אז הקשר בין תזונה לפוריות, נעשו המון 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 מחקרים בנושא הזה, וראו שהתזונה היא גורם משמעותי ביכולת להיכנס להיריון ולסיים אותו גם בלידה תקינה ובריאה. ונורא, יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לאיכות המזון שהיא נצרכת,
יש לזה השפעה אדירה על הביצית ועל הזרע, על בניית פרית הרחם ועל הזרמת דם לאזור הרחם והשחלות. המזון משפיע על תקינות ההיריון, על בריאות של העובר ועל הבריאות העתידית של התינוק. אז מה זה תזונה מזינה? זו תזונה שהיא צריכה להיות למעשה תזונה שמכילה את כל אבות המזון, המון ירקות, פירות, גנים, קטניות, וכן, אספר לכם משהו, עדיף שהיא תהיה תזונה צמחונית, בלי בשר ועוף, כי אלה מזונות מאוד חומציים, והם מייצרים פרוסטוגלנים שמעלים דלקות, ומתברר שהפרוסטוגלנדינים האלה, הם מורידים את איכות של הזרע ושל הביציות, אז עדיף בתקופה הזאת דווקא ללכת על הכיוון הצמחוני. והתזונה עצמה היא משפיעה גם על הגנים שלנו, ועל הגנים גם של העובר שלנו. זאת אומרת, יש גנים, האוכל, איכות של המזון, תמנע מנטיות גנטיות גם לצאת החוצה. אז מה כן ומה לא? אני עכשיו מדברת על תזונה באופן כללי. באופן כללי היא צריכה להיות צמחונית, כמו שאמרתי, עתירה בירקות, פירות, קטניות, גנים מלאים. מה לא? נמצא קשר בין בשר בקר, עוף, חזיר, לתופעות שפוגעות בפוריות עקב השפעתם על ייצור הפרוסטוגלנדינים והיותם עתירי שומן. אנחנו לא רוצים קולסטרול, גם הקולסטרול מעכב את הכניסה להיריון, דיברנו על זה. ממליצים עד שתי מנות דג בשבוע, וכמובן דגים שמכילים כמויות קטנות של כספית ולא כמויות גדולות כמו טונה בהירה, סלמון וזהבון. מומלץ להימנע משומן רווי, שומן מוקשה, ולהעמיד בשומן רב בלתי רווי כמו שומן חמניות ושומן חריע, כי זה מגדיל את הדלקתיות בגוף ואנחנו לא רוצים את זה. מעט מוצרי חלב וזים אורגניים, מעט ביצים אורגניות. יש להמית או להימנע מתזונה מעובדת ועתירה בסוכרים ופחממות, כמו עוגות ולחמים לבנים ובורקסים וגלידות ושתייה ממותקת וגבינות מחלב פרה וביצים רגילות. הן לא משפיעות טוב על ההיריון ועל ההיקלטות להיריון, כמה שיותר להמית מזה, זה להמית מהם, זה בונוס. אבוקדו, שמן זית, קוקוס, שקדים, זה נורא טוב. להמעיט או להימנע מחיטה, החיטה שעברה שינויים רבים במאה השנה האחרונות, מאז חיטת הבר, היא היום 50% מהאנשים רגישים לגלוטן של החיטה, כי זאת לא החיטה, זה לא חיטת הבר, זה כבר חיטה שעברה כל כך הרבה שינויים והינדוסים, אז גם להפסיק לאכול חיטה, אפשר לעבור לשיפון, אפשר לעבור לקוסמין, זאת אופציה הרבה יותר טובה מאשר חיטה. גם חיטה לבנה וגם חיטה מלאה, יש איתם בעיה מהבחינה הזאת. אז איך אנחנו יכולים לרדת במשקל לפי צבע העיניים? אז אין דיאטה אחת, כמו שאתם יודעים, שהיא מתאימה לכולם. אנחנו בנויים גנטית שונה, אנחנו יודעים את זה, רואים את זה גם כמובן בעיניים. וירידה במשקל היא לא קשורה רק לקלוריות, אלא היא קשורה גם לחילוף החומר שיש לנו בגוף. למה אני מתכוונת? למשל, יש כאלה שחיים על מוצרי דיאט, כל הדיאט, יוגורט, פרילי דיאט, הכל דיאט, ואתם רואים שמצד שני הרבה דיאט, מעט קלוריות, והם לא מצליחים לרדת, אפילו משמינים. למה? כי להם יש בעיה בחילוף החומרים של הכבד, הכבד דרך אגב, אחרי חילוף השומנים אצלנו בגוף, והוא גם מסנן את הרעלים, נכון? הוא מנטרל רעלים. אז אם אנחנו מתחילים לאכול מזונות דיאט, שזה כימיקלים שיש בשתייה, כל הסוכרזית והאספרטיים, כל הכימיקלים האלה, מתפרקים בכבד, גם ככה הכבד שם חלש, זה מחליש עוד יותר את הכבד, ואין הרזיה, ממש לפעמים אפשר לראות משפחות שמנות שחיות על דיאט, אוקיי? כי אצלהם חילוף החומרים של הכבד הוא חלש, למרות שקלוריות הם אוכלים פחות.
יש קשר ברור בין הצבע, הגוון והפיגמנטציה בעיניים לבין סוג חילוף החומרים בגוף. דרך העיניים אני יכולה להגיד לכם איזה חילוף חומרים יש לכם. יש שלושה סוגים של חילוף חומרים עיקריים, ויש תתי קבוצות. אנחנו לא נדבר על תתי קבוצות, אנחנו נדבר על השלושה העיקריים. יש לנו את טיפוס העץ, שהוא קשור לחילוף החומרים של הכבד, של השובנים. יש לנו את טיפוס האדמה, שהוא קשור לחילוף החומרים של הלבלב והאינסולין, זה הטיפוס הפחממתי. ויש לנו טיפוס המים, שהוא קשור לחילוף החומרים של החלבונים ושל החומצות, וזה קשור לכליות שלנו. אז נתחיל. אז יש לנו את טיפוס העץ, זה הטיפוס הראשון, אנחנו מדברים על אנשים עם עיניים חומות, או עיניים מעורבות בצבעים, כמו שאתם רואים, מסביב לאישון חום ושאר הקשתית העין היא כחולה או ירוקה, וזה אנשים שרגישים מאוד למזון מעובד, האיבר הרגיש אצלהם זה הכבד, זה הליבר, הם רגישים נורא למזון מעובד, הם רגישים לשומן רווי ומחומצן, לקולסטרול, לטריגליצרידים, לשומן מוקשה, לשומן רב בלתי רווי, להם זה קשה יותר, לשומן לאוכל מטוגן, כל הדברים האלה מקשים עליהם. הם רגישים לפירות, ואיך זה פירות? בפירות יש פרוקטוז, פרוקטוז זה סוכר פירות, הוא מתפרק בכבד, ואם אנחנו אוכלים הרבה פירות והכבד שלנו חלש, אז זה מגביר את השומניות של הכבד, ולכן כאן הם צריכים להמעיט בפירות, לא יותר משתי מנות פרי, ויש ולאכול עדיף פירות עם רמת פרוקטוז נמוכה, למשל אוכמניות, פטל, בננות, מלון וענבים, הם דלי פרוקטוז. וכמובן הם רגישים לאלכוהול, אלכוהול יכול לגרום, אם הכבד חלש ורגיש, הוא יכול לגרום לשומניות של הכבד, שזה אומר שתפקוד של הכבד ירוד. ואז יש לנו... רגע. טוב, אני רואה שזה זה. אז אלה אנשים של טיפוס העץ, בגדול הם צריכים לאכול אוכל כמה שיותר טבעי, רצוי, אורגני, נקי, שמן זית, שקדים, אבוקדו, כל הדברים האלה עושים להם מאוד מאוד טוב, והרבה עלים ירוקים, חסות, עלי בייבי, כל הדברים האלה מחזקים את הכבד. כמובן, אנחנו לא מדברים, לאף אחד לא מתאים יונקים, הם נחשבים גם לטיפוסים שה-PH שלהם בדם הוא בסיסי, שזה דווקא טוב, ולכן הם גם אם ירצו נגיד לאכול עוף, הם יכולים לאכול עוף אורגני פעמיים בשבוע. יש לנו את הטיפוס האדמה, שזה הלבלב, זה קשור לאינסולין, זה אנשים עם עיניים בצבע חום כתום, או עיניים מעורבות בצבעים, כמו שאתם רואים, מסביב לאישון כתום, ושאר הקשתית היא כחולה או ירוקה. הם רגישים לפחממות, הם בדרך כלל נורא אוהבים פחממות, הם כל הזמן, הם מכורים לפחממות. אלה אנשים שיגיעו בערב לבית, ואז הם יתחילו לפתוח את המקרר ולא יפסיקו לאכול. יש הפרשה מוגברת של אינסולין, והאינסולין גורם לנו לרצות לאכול יותר. מצד אחד, ומצד שני הוא גם מונע את פירוק השומן, אז גם נורא קשה לרדת במשקל, ומאוד רגישים לפחממות מעובדות, כמו סוכר לבן, קמח לבן, זה יגרום להם לרצות רק לאכול יותר ויותר, יש להם גם נפילות סוכר, אם הם לא אוכלים בזמן, אז הם הופכים להיות עצבניים, חסרי שקט, עד שהם מקבלים את האוכל, עד שהם אוכלים, להם מולצת תזונה עם אינדקס גליקמי נמוך, זה אומר תזונה שהפחממה מתפרקת לאט לאט בגוף, ואז אין הפרשה מוגברת של אינסולין, וככה הם שומרים על רמות סוכר בדם אחידות. מה זה נקרא אינדקס גליקמי נמוך? למשל מג'דרה,
אוקיי, מג'דרה זה, זה אורוס בסמטי עם עדשים, האינדקס הגליקמי שלה הוא מאוד נמוך, זאת אומרת שהיא מתפרקת לאט לאט, ואז היא לא גורמת להפרשה מוגברת של אינסולין, אבל מצד שני, אם אנחנו נאכל פרסי, אורז נגיד עגול, האינדקס הגליקמי מאוד גבוה, ואז זה יגרום להפרשה מוגברת של אינסולין. או בטטה, למשל, אם אנחנו אוכלים בטטה בתנור, יש לה אינדקס גליקמי גבוה, זאת אומרת, היא תתפרק מהר והיא תגרום להפרשה מוגברת של אינסולין, זה משהו שאנחנו לא רוצים, אבל אם אנחנו נאכל אותה מבושלת, ונעשה מזה פירה בטטה, האינדקס הגליקמי שלה נמוך. יש ממש כל מיני טיפים בנושא של תזונה, ודבר האחרון, פרחיות אורז, הן דלי קלוריות, אבל האינדקס הגליקמי שלהן גבוה, לכן הן גם משמינות, למרות שהן דלות בקלוריות. רגע, הטיפוס השלישי זה הטיפוס המים, זה העיניים הבהירות, שזה עיניים בצבע ענבר, עיניים כחולות, עיניים ירוקות, והעיניים מעורבות בצבעים מסביב, כמו שאתם רואים, מסביב כאן לאישון זה בצבע צהוב, ושאר הקשתית היא בצבע כחול או ירוק. זה אנשים שהם יותר, קודם כל ה-PH שלהם בגוף הוא חומצי, זאת אומרת, זה חומציות מעט, מעל הנורמה, אוקיי? ממש מעט, אבל אם אנחנו מתחילים לאכול הרבה חלבונים מהחי, שהם כמו בשרים ועופות, שיש בהם חומצות מאוד מאוד קשות, זה יכול מאוד להכביד על הכליות שלנו, כי מי שאחראי על ה-PH בגוף זה הכליות, והטיפוס המים, הוא הרי חומצי, זה אומר שתקוד הכליות הוא חלש יותר, ולכן אם אנחנו נכביד בחלבונים מהחי, זה יגרום לחלק מהחומצות, זה ייצאו מהגוף דרך השתן, אבל חלק מהחומצות יחזרו לגוף, ואז זה יגרום לגוף שלנו להשמין, כי הגוף מתחיל לייצר גם תאי שומן, כדי להגן על האיברים החשובים מפני החומצה. וכשיש לנו חומציות גבוהה, החומציות הגבוהה דרך אגב, היא גורמת למערכת החיסונית שלנו להשתולל, ואז הרבה פעמים במצב של חומציות גבוהה, המערכת החיסונית תוקפת או את תאי הזרע, או את תאי העובר ההתחלתיים, ואז יש לנו הרבה יותר הפלות. אז הדבר הנוסף שמאוד רגישים, יש להם יותר מחלות אוטואימוניות, רגישות במערכת נשימה, ויותר רגישות של דלקות, דלקות במפרקים, דלקות במערכת עיכול. אז לכן כאן זה טיפוס יותר צמחוני, זה אומר, זה יכול להיות דגים, לפעמים אני כן נותנת דגים, זה תלוי ברמת החומציות של המטופל, אם אני רואה לפי העיניים שהחומציות היא מאוד גבוהה, אז התזונה הופכת להיות לתזונה טבעונית, ואם רמת החומציות היא נמוכה יחסית, אז אני יכולה לתת קצת גבינות עזים, קצת דגים, כמובן הרבה ירקות, ירקות רובם הם, הם בסיסיות, עצות, שהם נורא עושים טוב, הרבה מים, המים מדללים, לשתות מים, חייבים לשים לזה עוד יותר לב כדי לדלל, את החומצות וקטניות ודגנים כמו קינוע, קוסמת, אורז, בסמטי וכדומה. אפרופו אנשים שהם טיפוס האדמה והם רגישים לסוכרים, הם יותר בעיות של שחלות פוליציסטיות, זה טיפוס האדמה, ואנשים שיש להם יותר קטע, טיפוס העץ של הכבד, שהם יותר בעיות של בעיות במחזור עצמו, בעיות של תופעות PMS או דימום יתר או המחזור פתאום נעלם, זה יותר קשור לתפקוד של הכבד, והתזונה הזאת של כל טיפוס מאוד מאוד מסייעת גם
בלרדת במשקל יורדים, דרך אגב, לא סופרים קלוריות, גם לרדת במשקל וגם לאזן את את הגוף גם מבחינת הבריאות וגם מבחינת הפוריות, בהחלט להעלות את התפקוד של את הרמה של הפוריות בגוף. מי שרוצה כמובן להעמיק עוד, אז אני סיפרתי לכם שהוצאתי ספר לפני שנתיים, שנקרא כתוב בעיניכם, זופי צבע העיניים. כאן בתוך הספר הזה יש את שלושת טיפוסי התזונה, אבל יש גם את התתי קבוצות, יש גם הנחיות איך לאבחן, איך לאבחן אחד את השני, וזה משהו שיכול לשמש את כל המשפחה, לדעת כל אחד איזה טיפות תזונה, ולהתאים לכל אחד את התזונה שמתאימה לו. אז זה הספר שלי, מי שרוצה לקבל יותר ידע בנושא, וזה מתאים לכולם. יש בדבר נוסף, נתון נוסף שמתברר מאוד משפיע על הפוריות, שזה הריון מעל גיל 30. נשים בשנות ה-30, הסיכון ללידה מוקדמת או ללידה שקטה עולה ב-20% יותר בהשוואה לנשים שילדו בשנות ה-20. זאת אומרת, בשנות ה-20 זה השנים של שיא הפוריות והשנים הכי טוב שבהם להיכנס להיריון וללדת. ככל שאנחנו מתקדמים עם הגיל, יש יותר סיכון לפתח כמובן סכרת, רעלת הריון ומחלות כרוניות אחרות בהיריון. מגיל 35 ומעלה יש הפלות כ-28% יותר מנשים מתחת לגיל 30. ובגיל 40 יש עד 52% יותר הפלות מנשים מתחת לגיל 30. וזה קיים גם בהריונות שהושגו בהפריות מבחנה וגם עם תרומת ביצית. זאת אומרת, הגיל כאן הוא מאוד מאוד פקטור, ולכן נשים מגיל 30 ומעלה, מאוד מאוד חשוב שיעשו הכנה להיריון, לפני שהם נכנסים להיריון, כדי להגביר את הסיכויים שלהם להיריון מוצלח ולקליטה מוצלחת. היכולת של הגוף לעמוד בפני חומרים שמזיקים משתנה, ולכן חשוב אישה ערה מגיל 30 תיתן תשומת לב יותר לאורך החיים והתזונה שהיא אוכלת כחצי שנה לפני ההיריון, בזמן ההיריון ובתקופת ההנקה. נשים מגיל 30 ומעלה שרוצות להיכנס להיריון, הן צריכות להקפיד יותר על התזונה שלהן, כי הגוף שלנו משתנה וההתמודדות עם השנים, עם הרעלים, עם השנים גם משתנה. זאת אומרת, בגיל 20 ההתמודדות של הגוף שלנו עם רעלים היא הרבה יותר יעילה מאשר בגיל 30, וכך הלאה ככל שאנחנו מתקדמים, ולכן נורא נורא חשוב לעשות הכנת הגוף להיריון. מה זה הכנת הגוף להיריון? אז קודם כל מומלץ להכין את הגוף להיריון לפחות חצי שנה לפני הקליטה, כדי לפני לקליטה שרוצים להיקלט להיריון, וכשאנחנו עושים את ההכנה של הגוף של חצי שנה, עושים את הניקוי הרעלים ואת האיזון, ואם יש בעיות שאנחנו מטפלים, כמובן זה מגביר את הקליטה שלנו להיקלט להיריון. אנחנו צריכים לנקות את הגוף באמצעי מניעה הורמונליים שלקחנו, וזה גם, דרך אגב, הגוף לוקח לו חצי שנה כדי להתנקות מהורמונים שלקחנו, אמצעי מניעה, כדי לאפשר עיבור תקין ולתת לעובר סיכוי אופטימלי לבריאות עתידית. לפי מחקרים לנשים שהם BMI 20 עד 25, יש סיכוי גדול יותר להיריון תקין וסיכוי קטן יותר לעבור הפלה ספונטנית. תקשיבו, המשקל הוא חשוב, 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 ונורא צריך לקחת את זה בחשבון. הצרכים התזונתיים האינדיבידואליים שכל אישה נלקחים בחשבון בבניית תפריט אישי, כשהיא מגיעה כמובן אני גם מתייחסת לעיניים ולאיזה טיפוס תזונה, ולפי זה אני כמובן בונה לה את התפריט התזונתי, כמובן גם אני מתייחסת לאורך החיים שלה. נורא חשוב תפקוד יעיל של מערכת העיכול, זה מאפשר ספיגה טובה של נוטריאנטים,
אז אם יש נגיד בעיה של קנדידה, או שיש בעיה של איזושהי בעיה של דלקת במערכת העיכול, אז אנחנו מטפלים בקנדידה ובדלקת בתקופה הזאת של החצי שנה. כמובן מתאימים צמחי מרפא שמעצלים את תהליך הניקוי או הריפוי ואיזון הגוף. למשל, הייתה לי מטופלת שניסתה להיכנס להיריון והיא לא הצליחה, ואז היא הגיעה אליי לאבחון. דרך אגב, לא מצאו סיבות למה היא לא נכנסת להיריון, ואז אני רואה שיש בעיה באזור המעי הגס שלה, ומתברר שהיא סובלת מעצירות כרונית, וכמו שהסברתי לכם, המעי הגס הוא מעל רחם, והוא צמוד לרחם, והרעלים פשוט מטפטפים על האזור הזה, ומה שהייתי צריכה לעשות זה לטפל במערכת העיכול. שלחתי אותה לעשות הידרוקולונינג. אתם יודעים מה זה הידרוקולונינג? זה שטיפת מעיים כדי להוריד פלאקים של צואה מהמעי הגס, כמובן ללמד אותה תזונה שהיא עתירה בסיבים כדי לתפעל את מערכת העיכול. ואחרי מספר חודשים, אחרי 4 חודשים היא נכנסה להיריון, והיה לה הריון תקין. וזה היה דבר נורא פשוט, פשוט הצירות הפריע לתפקוד של מערכת הרביעייה שלה. שתייה מספקת היא מונעת עייפות, משפרת את המטאבוליזם שלנו ועוזרת לניקוי פסולת מיותרת, כמו שאמרנו, הכבד מפרק את הרעלים, ואז החומצות מגיעות לכליות, והכליות מפרקות אותם ומוציאות אותם החוצה. אז נורא חשוב מים כדי לדלל את כל החומצות האלה, וכדי שיופרשו החוצה מהגוף. עישון פוגע ביכולת הרחם לקלוט ביציות מופרות, וגורם לבלוט מוקדמת. אז מי שמאשן ורוצה להיכנס להיריון, אני מאמינה שזה גם משפיע על הזרע, נא להפסיק לעשן לפחות חצי שנה לפני. מתח ולחץ, אנחנו יודעים שמתח ולחץ מפריעים ומשבשים את הביוץ, ולכן נורא חשוב לעסוק בפעולויות שמרגיעות, כמו עיסוי, יוגה, טכניקות נשימה, ריצה, כל הדברים האלה מאוד מרגיעים. שינה, ועוד פעם שינה, השינה היא מאוד חשובה לביסות ההורמונלי שלנו, ולכן חשוב לישון לפחות 7 שעות בלילה ולדאוג למנוחה מספקת. פעילות גופנית כמובן היא מגבירה זרימת דם, ואז זה מגיע גם לכל האיברים ומגיע כמובן לרחם שלנו, וזה גם מרגיע כמו שאמרנו. רצוי כל הכימיקלים הסביבתיים, נגיד כמו חומרי ניקוי וריסוסים וזיהום, צריך כמה שיותר להתרחק מזה, כי זה משפיע על איכות הזרע ועל הביצית. אז עדיף להשתמש בחומרים, חומרי ניקיון אקולוגיים, בסבונים אקולוגיים ללא רעלים, ויש היום מגוון בחנויות הטבע, ואפילו ראיתי גם בסופרים. אז מה שקורה זה כשאנחנו בלחץ, השרירים שלנו מתכווצים, הדופק עולה, הנשימה כבדה והאור מגיב בפריחה. הכל מתכווץ, יש כיווץ, יש פחות זרימת דם, גם יש פחות זרימת דם לאזור הרחם והשחלות שלנו. ואם זה נמשך לאורך זמן, עלולים להצטבר נזקים שונים למערכות הגוף, רמות ההורמונים שלנו משתנות, וזה עלול לחולל שינויים במחזור החודשי ובביוץ. בסטרס הרבה פעמים יכול להיות פתאום הפסקת מחזור, או פתאום דימום יתר. אז הסטרס מאוד משפיע על הנושא של, של הביוץ, ושל איכות הביוץ ואיכות הביציות. וכמו שאמרנו, בסטרס כל האנרגיה הולכת לשרירים וללב ולריאות, כי הגוף חושב שהוא נמצא במאבק, כי אתם יודעים, איזה דוב כנראה רודף אחריו, הוא צריך לשרוד, ומערכת הרביעייה שלנו מקבלת הרבה פחות. אז קודם כל, כשרוצים להיכנס להיריון,
אנחנו צריכים להיות הרבה יותר רגועים, ולא להפוך את הכניסה להיריון למוקד היחידי בחיים, כל הזמן זה הריון, הריון, כי זה גם מגביר את הלחץ. צריך לאכול נכון, לישון טוב, להקיף את עצמנו בחברה תומכת, ולמלא את הזמן בדברים נעימים. ולהפוך את הבית, את חלל העבודה, למקום נעים, אסתטי, שרשמנים ארומטיים מרגיעים, צבעוניות, רגועה, מוזיקה, אוקיי, להפעיל את כל החושים שלנו שמאוד מאוד משפיעים, כמובן על המוח שלנו ועל הסטרס. למזער כמה שאפשר סיטואציות מלחיצות, לדעת לבקש עזרה וגם לדעת לקבל אותה. ולזכור שהכניסה להיריון זה מסע אישי, אלא לא נודע, וגם לקבל את כל מה שמגיע בברכה כדרך לצמיחה. גם אם זה לא הצליח פעם או פעמיים, לא צריך לקחת את זה כטראומה או כדיכאון, כי מה שזה גורם בסך הכל בסוף, זה מגביר את כל הנושא של אי כניסה להיריון. צריך לקחת את זה כשיעור בחיים, ובסוף זה יגיע. ואני יכולה לספר לכם על מטופלת שילדה לפני חצי שנה, היא הייתה בת 41, והיא רצתה להיכנס להיריון, וכמובן היא בגיל הזה בדרך כלל הולכים, היא הייתה אם יחידנית, זאת אומרת זה עם תרומת זרע, והיא הלכה כמובן ישר על IVF, ועשו לה טיפול הורמונלי, והייתה בעיה של איכות הביצית, היא לא הייתה ממש גבוהה, והיא מטופלת שלי שנים, ואז הכנתי לה, היא ביקשה ממני לעזור לה, הכנתי לה תמצית צמחים, שמאוד עוזרת לכל הנושא של הרחם, של רירית הרחם, היא מגבירה את זרימת הדם, ומשפרת את איכות הביצית, ואז שהיא עשתה מחזור שני של הפריה, היו לה חמישה ביצית אחת, חמש ביציות, והופרו מתוכם, אתם לא תאמינו, שלושה עוברים, החזירו לה עובר אחד, נולד לה תינוק, קוראים לו יונתן, הוא היום בן חצי שנה, וזה יחד בשילוב עם ה-IVF, וכמובן אני ליוויתי אותה בהיריון, שתקנת האוכל, וכדי שהכל יהיה תקין, ובהנקה, היה לה בעיות קצת בקטע של חלב, הכנתי לה צמחים שמגבירים חלב, מעלים את תפוקת החלב, וזאת חוויה מבחינתי מדהימה. אז כן, אפשר לעזור לנשים להיכנס להיריון בלי לעבור חוויות טראומטיות ופולשניות. ובהחלט אפשר גם לשלב את זה יחד עם טיפולי. אז לסיכום, אז קושי בכניסה להיריון הוא לא תמיד נובע ממערכת הרבייה, אלא גם ממערכות נוספות בגוף שמשפיעות על מערכת הרבייה, כמו מערכת העיכול שדיברנו עליה, כמו הכבד, כמו הסטרס, כמו השמנה, כמו התזונה שמאוד משפיעה, שאלה דברים שאין כלים לרפואה ממש למדוד אותם. באבחון ההרדיולוגי ניתן לראות השתקפות גם של מערכת הרבייה ושל מערכות הנוספות שמשפיעות עליה. לפי קשתית העיניים אנחנו מתאים תזונה מדויקת כדי להגביר את סוכרי הפוריות, ודיברנו על זה, ודיברתי איתכם כמובן גם על הספר, איך אפשר להתאים את תזונה מיטבית לכל אחד, שהיא גם תגרום להרזיה, אבל היא גם תשמור על הבריאות. זה לא סתם דיאטה כדי לרדת, או לאכול דיאט, או לא לאכול, אלא אוכלים, אבל אוכלים את האוכל הנכון, שגורם לגוף לשחרר את השומן החוצה, ולשמור על הבריאות. הטיפול הנטורופתי תומך בגוף לקראת ההיריון, ובזמן ההיריון, בין אם הכניסה להיריון חלה באופן ספונטני, או באמצעות טיפולים. גם הגבר שיש לו בעיות בזרע, דרך תזונה וצמחי מרפא, אפשר ממש לשפר את איכות הזרע. הטיפול הוא לא פולשני,
הוא חוסך עוגמת נפש שעלולה להיגרם מטיפולים פולשניים וארוכים, ומחוסר הוודאות לגבי מקור הבעיה האמיתי. לפעמים לא צריך לעבור את כל הסאגה הזאת, אפשר לפתור את הבעיה בצורה פשוטה ולהיכנס באופן ספונטני להיריון. כמובן, מאוד מומלץ לעשות, אם את מגיל 30 ומעלה, אז אני מאוד ממליצה לך לעשות הכנה להיריון, לפחות חצי שנה, וזה כולל באמת לטפל בכל המערכות בגוף שצריך לטפל כדי להגדיל את סיכויי הקליטה להיריון ולהגדיל את הסיכויים להיריון תקין. זה נורא נורא חשוב. שיטה זו מביאה לאיזון של מכלולי תהליכים פנימיים שמשפיעים ומושפעים אחד מהשני, בהסתכלות כוללת על גוף ונפש במטרה לאפשר הריון בריא ויציב. אנחנו מתייחסים גם לנפש, גם לגוף, כדי שיהיה הריון תקין ויציב. אני חושבת שזה הסיום בגדול. אם יש לכם עכשיו שאלות, אתם יכולים לשאול אותי, אפשר ברמקול. אם יש דברים שעוד לא הבנתם בנושא של הריון, אז אני... כן, אבל תכף נגיע לבונוסים. יש לי עוד שקף של הבונוסים, אז אתם אמורים לשאול אותי. יש לנו בונוסים לכל מי שהיה בהרצאה. אז קודם כל, באבחון הראשוני, שזה כולל, זה אבחון שאורך שעתיים, שהוא כולל גם אבחון מלא דרך גלגל העיניים, וכמובן כולל המלצות טיפול בהתאם לטיפוס התזונה של הבן אדם, והמלצות בכלל, אם יש בעיות בגוף, אז המלצות טיפוליות, כולל תפריט וכולל צמחי מרפא, והעלות של המפגש הזה זה 980 ש"ח, אבל כל מי שהיה בהרצאה, זה יעלה לו 900 ש"ח, פלוס הספר כתוב בעיניכם, הספר שהוצאתי, אתם מקבלים אותו גם מתנה, וזה נמצא בתוקף למי שפונה לתאם פגישה אצלי עד יום א', כולל יום א', עד ה-25 ליולי. יש 15% הנחה לרכישת אונליין, לרכישה אונליין של קו מוצרים שלי, קו מוצרי המדף שלי, שאני ייצרתי אותו. יש פורמולה אחת לניקוי כבד כליות, יש פורמולה לחיזוק מערכת החיסונית, יש פורמולה לקולסטרול, פורמולה לאיזון הורמונלי ופורמולה לסטרס. אז יש קוד קופון של 15% הנחה למוצרים. קוד הקופון רשום כאן, פוריות 2007, וזה בתוקף עד ה-27 ליולי. זהו, אני רואה כאן, יש משהו בצ'אט? אוקיי, אז אני מקבלת ברעננה. מאוד חשוב שתפיצו את כל הנושא הזה, שאפשר לעזור להיקלט בהיריון לנשים, שיש עוד דרכים ועוד כלים שמגבירים פשוט את הסיכויים להיקלט להיריון. אני מקווה מאוד שנהניתם מההרצאה, שקיבלתם ידע, תפיצו אותו הלאה, ותודה רבה לכם שהייתם כאן ושמעתם את ההרצאה שלי, ונתתם והשקעתם מהזמן שלכם. ואני רוצה לסיים, אמרתי לכם שאתה לי יום הולדת ביום שבת, השבוע, ואחד המתנות שקיבלתי מהבת שלי, הבת שלי עוסקת באומנות, אז היא ציירה אותי ואת הנכד, ואני אראה לכם, זו תמונה שכל כך מבטאת את האושר שלי,
וזה אושר שאני רוצה להעביר אותו גם הלאה. זה אני והנכד, ליום הולדת 60, והיא קלטה פשוט... הנה, אוקיי, מגלי עוזרת לי כאן. אני משוויצה וזה נו, אוקיי? אז זה הכיף הגדול שלי. ואני מאחלת לכם ערב מקסים. אין הודעות, נכון לבינתיים, מגלי? לא. אז תודה רבה, תודה רבה לכם.